אותה בשלמותה, נקייה, זקה ולבנה. אמרו לי להחזיר אותה ככה, אחרי 120 שנה. במקום לקשט אותה בחן, בזהב, כסף ויהלומים, לכלכתי אותה בידיי בבוץ, באפר ואבק דרכים. ואיך אני אבוא אליך הבא, אחרי 120 שנה? איך אני אבוא אליך ככה, תקן לי את הנשמה? אוי לה לאותה בושה, לאותה תחושה באותו הרגע. אוי לי באותה העת, על אותו החטא הוספנו פשע. אותה בשלמותה, נקייה, זקה ולבנה. אמרו לי להחזיר אותה ככה, אחרי 120 שנה. במקום לקשט אותה בחן, בזהב, כסף ויהלומים, החלכתי אותה בידיי בבוץ, באפר ובאבק דרכים. ואיך אני אבוא אליך הבא, אחרי 120 שנה? איך אני אבוא אליך ככה, תקן לי את הנשמה? אוי לה לאותה בושה, לאותה תחושה באותו הרגע. אוי לי באותה העת, על אותו החטא הוספנו פשע. זוכים להיות הבן שלו, אבינו הטוב והמטיב לכל. אם רק נשכיל נלך כולנו יחד בדרכו, ונהפוך את החשיכה לאור גדול. כן, לא כולם זוכים להיות הבן שלו, אבינו הטוב והמטיב לכל. אם רק נשכיל נלך כולנו יחד בדרכו, ונהפוך את החשיכה לאור גדול. איך אני אבוא אליך הבא, אחרי 120 שנה? איך אני אבוא אליך ככה, תקן לי את הנשמה? איך אני אבוא אליך הבא, ואיך אני אבוא אליך ככה, תקן לי את הנשמה?